ראשון לציון היא עיר חינוך, עיר שמשקיעה בתלמידיה, מאמינה בהשכלה ומעודדת למידה. זכינו באנשי חינוך מהמעלה הראשונה, מלאי תשוקה ומחויבות למצוא עבור כל תלמיד את הדרך למימוש הפוטנציאל הקיים בו. מערכת חינוך טובה בעיניי היא זו שנותנת המענה בדיוק לו, לאותו תלמיד אחד, לצרכים הרגשיים והלימודיים שלו, לקשיים החברתיים שהוא פוגש בדרך, למהמורות שהוא צריך לעבור, לכישלונות שהוא נאלץ לספוג, להצלחות שהוא כותב בדרך ולכישורים האישיים שהוא רוצה לפתח ולאישיותו הייחודית. יחד עם פיתוח דרכי הוראה חדשניות, השקעת משאבים וקריאת המפה הטכנולוגית, רושמת ראשון לציון מדי שנה הישגים יוצאי דופן של עלייה בשיעור הזכאים לבגרות. אני רוצה להודות לצוותי ההוראה. תודה לכם על עבודתכם המקצועית, על ההשקעה המרובה שנעשית בהתמדה ומכל הלב, על היוזמות החינוכיות ועל ההישגים הלימודיים והערכים שעליהם הובלתם את התלמידים. תמיד אזכור את המורה הראשונה שלי, המחנכת שלי בכיתות א' עד ד', מרים לשם, את השיעור שהיא נתנה לי לחיים, את האהבה שהיא הרעיפה עליי ועל חבריי, ואת הדרך שבה היא חינכה אותנו, שהובילה אותי לאורך שנים והביאה אותי גם עד הלום. גם אתכם יזכרו התלמידים שלכם, וזאת תהיה תמורתכם הגדולה ותרומתכם הגדולה.